את החג האחרון עשיתי בבית משוגעים. לא, אני לא משוגע, אבל האחים שלי כן. אחי הגדול הוא פרנואיד. הוא נועל את הדלתות והחלונות באופן מתמיד. הוא שונא טכנולוגיה, נעליים ואת ראש הממשלה. כשהוא יוצא לרחוב, הוא לא שולט בזה ותמיד נעמד בפינה. הוא לא מסוגל להיות בחברת אנשים אחרים. הוא אוהב להיות לבד, לפעמים עם כלבים. הוא הולך יחף וישן עם עיניים פקוחות. הוא מרבה לקלל ומפר הבטחות. האור בביתו אף פעם לא כבה. בצל של אדם בכל לילה נגלה. ואין אף אדם ברחבי הכרך שאת השער עבר ואל ביתו הלך. רוב האנשים יגידו שהוא אדם מפחיד ונורא, אבל כל שהוא מחפש זה קצת שקט והרבה שלווה. אחותי השנייה היא בעלת אישיות נרקיסיסטית. כשהיא הייתה בת 6, היא שברה את הברבי שלה ל3 חתיכות. רק לי בלילה היא לחשה שלאף אחת שמושלמת ממנה אסור לחיות. היא חושבת שהיא השמש ושכל העולם סובב סביבה. היא קונה המון ספרים שאותם מעולם לא קרא. היא יושבת שעות ומסתרקת מול מראה. כשהיא הייתה בבית הספר היא הייתה מלכת הכיתה. וכל חייה היא אומרת כמה שהיא מוצלחת, יפה וחכמה. אך אם מסתכלים מקרוב, רואים שהכל זה רק קליפה. אחותי השלישית היא בעלת אישיות תלותית. היא מחבקת כל אחד שעליה רק מביט. תמיד היה לה חבר, לפעמים גם חברה. היא אף פעם לא לבד ואף פעם לא עצמה. היא משנה את הלבוש בהתאם לסביבה. היא מאמינה שהכל יפה ושהחיים הם אגדה. היא יוצאת לדייטים מאושרת, חוזרת בוכה, ואז בבוקר היא מתעוררת והכל מתחיל מההתחלה. הזיכרון שלה סלקטיבי והבחירות שרירותיות. תמיד אמרו לה שככה אי אפשר לחיות. אחי בשלה תמיד מאמינה שהיא תראה את הקשת אחרי כל שערה. אחי הקטן הוא דיכאוני. כל חייו היה ביישן וחולמני. הוא נוהג לעמוד ולהביט מחוץ לחלון. הוא שותה הרבה וודקה. הוא מרבה לישון. הוא שונא פרפרים ושמש עושה לו רע. הוא אף פעם לא היה בים או הלך למסיבה. הוא לא מדבר הרבה. אנשים חושבים שאין לו מה לומר. אך בלילה מאוחר, שכולם כבר ישנים, הוא שוכב לבד על הסדינים הלבנים, ורק הד של שאלה מטייל לו בראש. למה אני לא מת? מתי כבר יגיע הסוף? דוקטור רבינוביץ' אומר שאני היחיד מכל משפחתי שיצא נורמלי. אבל אחרי שגדלים במשפחה של משוגעים, אם אתה נורמלי, אתה בטוח משוגע.